לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלנו. היום בסרטון אנחנו הולכות לעשות יצירת אומנות. בגלל כל הבקשות שלכם, שירן וליאן, תכינו לנו עוגת סופלה שוקולד. שירן וליאן, אפשר איזה סופלה במיקרו? אז החלטנו שאנחנו מכינות עוגת סופלה במיקרו. יש! וזה הולך להיות קל, קל, קל. ואני יכולה לטעום מזה? ברור, ואתם בבית יכולים להכין לחברים הכי טובים שלכם. אז קדימה, אנחנו מתחילים! תראי איזה חברה טובה, אני הבאתי לך סופלי למיקרו, מתנה. אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותעשו לנו לייק. ואל תשכחו לספר לנו איזה מתכון תרצו שנעשה בסרטון הבא. ביי יוש! ביי!